יש הרבה אנשים עושים על האש עד שבסוף עושים אותם על האש. זה לא צחוק, היה מעשה כזה, אני תמיד הייתי אומר את זה בדרשות שלי, וסיפרו לי בסמינר. פעם אחת הייתי בסמינר באשקלון, ואמרתי, על אש דיברתי. קם בן אדם אחד מחיפה, יש לי את הטלפון שלו, את הכתובת, מהקריות. הוא אומר, רבותיי היקרים, אני חילוני, גר בקריות בחיפה, אבל שומר מסורת. היה אחד, בא אחד חדש בבניין שלהם, זה בלוק ארוך כזה שם. בא אחד חדש, גר שם, כל יום שבת בבוקר, אנשים הולכים להתפלל, באים להתפלל עם הקוראג'ה, עם הציצית, הוא יורד עם המנגל למטה, והדשא הקטן עד המדרכה, איזה דשא, יורד למטה עם כל הילדים, עם אשתו, עושה על האש. הם באים מבית כנסת ביום שבת, כל הזה ריח של אש, עשן. אפילו החילונים ירדו אליו, אמרו לו, תשמע אדוני, יש פה דתיים, יש פה בית כנסת ברחוב, עוברים, מה אתה צריך על האש ביום שבת? תסתמו את הפה שלכם, תחיל לצעוק, הרביץ מכות לאחד. רשע! רשעים אפילו על פתחה של גיהינם לא חוזרים בתשובה. ככה הגמרא אומרת, עקשנים! רבותיי היקרים, באותו שבת הקדוש ברוך הוא חיכה לו 6 שבועות. כל שבת אנשים הולכים לבית כנסת, חוזרים, הוא על האש, יודעים. מדברים איתו, צועק, מקלל, לא עוזר כלום. אחרי 6 שבועות הקדוש ברוך הוא חיכה לו 1.5 חודש שבא לשכונה שם. אחרי 1.5 חודש הוא עושה על האש, יורד, הבשר עודנו בשיניהם כתוב, והשן עיקה בהם. קיבל התקפת לב ונפל. ביום שבת, הזמינו אמבולנס, וואוי וואוי, לקחו אותו לבית חולים רמב״ם בחיפה. שמו לו את הרגליים למעלה, את הראש למטה, למה הרגליים שלו יותר חשובים. עשו לו בראש טיפול נמרץ, 7 ימים היה בבית חולים רמב״ם בחיפה. יום שבת אחרי זה השתחרר על הבוקר. איך שהגיע הביתה יום שבת בבוקר, הביאו אותו הילדים באוטו, יום שבת, הוא לא רוצה לבטל את המנהג שלו, על המנגל, על האש ביום שבת, יצא מבית חולים. הוריד את המנגל, אמר לאשתו תביא את האש, אמרה לו אולי נחכה, אולי, לא, המנהג שלי נעשה. הורידו את המנגל, התחילו לעשות על האש. עוד לא הספיק לטעום את המנגל, נפל עם התקף לב, לקחו אותו בחזרה לבית חולים. עוד 7 ימים. פרעה הרשע, כל מכה, דם, צפרדע, כינים, ערוב, דבר, חושך, מכת בכורות, כמה ימים כל מכה הייתה? 7 ימים. 7 ימים שכב בית חולים, שבת השנייה אמרו לו אתה יוצא לחופש על הסובוח. יצא בשבת השנייה לחופשה בבוקר. בא הביתה, תוריד את המנגל מלמעלה לפני שאני עולה. הוריד את המנגל פעם שנייה. קיבל התקפת לב. פעם השלישית! קיבל התקפת לב יום שבת ומת. מת! עשו לו לוויה במוצא שבת. רבותיי היקרים, הסיפור לא נגמר. אשתו מסכנה. שלחו אותה אליי. אשתו סיפרה שכל לילה היא רואה את בעלה, מלאכים עושים אותו על האש וחותכים את הבשר שלו פרוסות, חתכות, חתכות, פרוסות. אשתו מספרת, כל לילה היא רואה בחלום את בעלה, חותכים אותו, עושים אותו על האש. היא הלכה לרב תהילה בכפר חסידים, הרב אמזין סיפרה לו את זה. רוצה לעשות תיקון. לפעמים אדם לא מתעורר, לא מתעורר, לא מתעורר. הייתה אישה אחת בחיפה, שמסתה, הייתה בוכה לבעלה שיחזור בתשובה. כל פעם שיחזור בתשובה הייתה רושבת אותו סמינר. אני זוכר צלצלה אליי לפני שנים, 4 שנים. הרב יגן, קח כסף, צ'קים, תרשום אותנו סמינר. בעלה אומר לה, אני הולך למילואים. מוצא תירוץ. אחרי כמה, כל חג עושים סמינר, בקיץ עושים סמינר. תבוא נלך, אני יש לי עסק עכשיו, איזה עסקים. אני חולה, אני בריא, אני זה. כל פעם דחה אותה. 2 ימים עינה את אשתו, כל פעם דוחה אותה, יבוא, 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 יבוא. יום אחד, ערב פסח, אני בסמינר באשקלון, היא מצלצלת, רב יגד, תעשה טובה, ערב פסח, תעשה טובה, אני בא לסמינר. אמרתי, אין חדרים, הכל מלא. תעשה טובה, עד שבעלי הסכים לבוא אחרי 2 שנים, נענה אותי, בשבת נעשן לי. אמרתי, את יודעת מה, תקחי את החדר שלי, אני שם בצריף, יאללה, רק שיבוא. בבוקר ב8, מצלצלת, אמרתי לה שהיא תבוא. תאמינו לי רבותיי, ב-10:30, 11:00 אומרת לי הפקידה במלון בקבלה, הרב יגן אישה בוכה בטלפון. הלכתי, בוכה. מה קרה לך?
היא אומרת, כבוד הרב, בעלי לא יזכה לחזור בתשובה. לא יזכה אף פעם לעבור לסמינר. למה? הוא מת בתאונת דרכים בכביש החוף מחיפה לתל אביב, בדרך לסמינר. מת בתאונת דרכים. אומרת, אני צריכה להתעסק בלוויה שלו עכשיו. הוא לא רצה לחזור בתשובה. אמרו, אתה לא רוצה, לא צריך. בוא, תעלה למעלה. הוא אמר, יש פה הרבה שאלות. אמר לו, הקדוש ברוך הוא, יש לך הרבה שאלות? תבוא איתי למעלה, אתן לך מורה פרטי, יענה לך על כל השאלות. נתן לו מורה פרטי. מי שיש לו הרבה שאלות, לוקחים אותו מהר. נותנים לו מורה פרטי. חסר לקדוש ברוך הוא תשובות?